בוא נסכם את כל מה שדיברנו הלכה למעשה. מה אנחנו צריכים לעשות לקראת הימים הבאים עלינו לתורה ולברכה חג השבועות שזה חל במוצא שבת? קודם כל צריך לדעת שבשבת צריך לאכול סעודה שלישית מוקדם. זאת אומרת, הכי מאוחר זה להתפלל בשעה 3 מנחה, כדי שבשעה 4, שבשעה 10 כבר הוא יראה אחרי סעודה שלישית. וגם כן בסעודה שלישית לא אוכלים הרבה, אלא אוכלים פת קבצה. לא נורא יאכל קצת מעט, זה לא זה הסיפור, זאת אומרת, זה מדובר פה על חומרות. הרמ"א מביא את זה בשולחן ערוך, שזה משום כבוד יום טוב לעשות את זה. אם אדם לא הספיק, יעשה סעודה שלישית גם אחרי זה. בנוגע להכנה, לא להכין שום דבר בשבת, בנוגע משבת ליום טוב. זה כמו הכנה משבת לחול. צריך להחמיר בזה, למרות שיש מי שמקל, אבל החומרה נראית יותר טובה, זה יותר נראה שזה אסור מאשר מותר. לא להוציא שום דבר מהמקרר, ולא להכין שום דבר. אפשר לעסוק באופן של הערמה. וזה מאוד בקלות, וכמעט אין מי שלא יכול לעשות את זה. זאת אומרת, כמה אפשרויות. או למשל, יש לך לחם במקפיא, בכללות שאתה רוצה להפשיר אותן. אז אתה עושה בצורה כזאת, או שאתה רוצה 12 לחמים בסעודה שלישית. ואז הוצאת את זה בשביל סעודה שלישית, וזה נשאר ממפשיר. דבר שני, זה אפשרות להשים את הגלידה, במקפיא אחרי הלחם, שאי אפשר להגיע לגלידה בלי להוציא את הלחם, ואז ככה אתה מתכנן את זה ביום שישי. ואז אתה מוציא בשבת את הלחם כדי להגיע לגלידה. או אפשרות שלי, אותו דבר גם למטה, בתא התחתון של המקרר, גם כן אותו דבר, אתה מניח את הפירות, שאתה רוצה לאכול אותם, סוג פירות, אחרי האוכל שייך אותו במקרר. כדי להגיע אליהם צריך להוציא את כל האוכל, ואז אתה מגיע לפירות. הערמה כזאת או סוג הערמה נוספת, אם אתה רוצה לטעום קצת מהאוכל. אתה רוצה לטעום מהאוכל שיהיה ביום טוב, קצת משהו קטן, בסדר שלישית או משהו. אז אין בעיה לעשות את זה. לכן בקלות, אבל להתיר, להוציא, כדי שזה יפשיר, שיתחמם מאור היום, למרות שהרבה רמות לא בנים מתירים את זה, אנחנו מחמירים כמו דעת הרב אוירבך, שדבריו מאוד מסתברים, לא להקל בזה, ובקלות אפשר להחמיר ולהסתדר, הכל בסדר. למעשה מגיע צאת שבת. לפני צאת שבת אסור לעשות שום דבר. צאת שבת פירושו 40 דקות אחרי השקיעה, או כמו שכתוב בלוחות 37 דקות אחרי השקיעה, ואין שום מקום להקל לפני זה. צאת שבת זה לא 20 דקות, ולא חצי שעה. אלא צאת שבת זה 40 דקות בערך, כמו שכותב מעריקה, בסימן ראש צדיק ו', שזה שתי שליש שעה, וככה מנהג פשוט, שזה זמן של צאת שבת. רק אז, אחרי זה צריך לומר ברוך המודל בין קודש לקודש, ולהתחיל לעשות את ההכנות ולחמם את האוכל לכבוד הסעודה. מה יהיה? מקסימום הבעל יבוא מבית הכנסת והאוכל עוד לא יחם, אז אפשר לחכות. הרי ברעיון של הלילה הזה, שצריך לדעת, לשאר כל הלילה היום זה דבר גדול. הזוהר הקדוש בפרשת וילד בראשית, דף ח', מעריך מאוד מאוד במעלתו, אומר שמי שנשאר כל הלילה, מובטח לו שתעלה.